ברוג'י בטצן? ניצן, חושב שבאת לנופש? אפשר? רגוע כמו כל השאר, פה יש הרבה דוסים. חשבתי על עוד שמות בשבילו. אני רושם. נדב. יונתן. ואם יעקב זה בת. של מטוסי אויב מעלינו, עבוד! שתפו את כל התעלה. גם בצפון הסורים תקפים, יש שם כבוד קשים. תניח אותו כאן, וזהו, תעת, תעת, תעת. אני לא רוצה... תרגע, תרגע, תרגע. אין פינוי. צריך לעשות. הבחור נגבר לי בידיים. בלי פינוי עכשיו הוא לא ישרוד. אנחנו לא הולכים לצאת מתוך היום. אנטיביוטיקה, אין מורפיום, הזיהומים רק מחמירים. המצר קראתייה, ענני במרחביה. אז איזה עוד אופציה יש לנו? אני חושב שהגיע הזמן לדבר על קנייה. אני לא רוצה לשמוע את המילה קנייה, לא ממך ולא מאף אחד אחר, זה ברור? אנחנו פה כצהל ועם ישראל שלחו אותנו. מה זה יעזור למדינה אם אנחנו נמות?